יכול לראות בעיני רוחו את המשוריינים, את המשוריינים הבריטים עומדים פה, כן, באזור הזה. את השיירה שלנו בעצם, את הרכב הראשון, נתקע קצת לפני הצומת, כן? הכביש לא היה, כמו שאתם רואים, יותר ארוך. הכביש היה יותר קרוב לשם, יותר קרוב לאזור הזה. הבית הזה היה, בבית הזה זרקו רימונים, הבית הזה הוא היה גם נקודת תורפה. זה הבית שככל הנראה, זה הבית, מה? כן, זה הבית ששייך את המשפחה שלו. זה שתי חמולות בירושלים, יש משפחת נששיתי ויש את משפחת חוסני. שייך את משפחת חוסני, יש ביניהם 5,000 הרוגים בשנות ה-30, זה משפחות, זה חמולות, חמולות. הבית הזה היה נמצא כאן, ואתם כבר רואים, חבר'ה, את השכונות היהודיות. אתם זוכרים שאמרתי את כל העניין הזה שרואים את כל הקרב הזה מתרחש? תורידו קצת בתים, תורידו קצת עצים. קחו את השיירה הזאת קצת לכיוון, תיזהר. קחו את השיירה הזאת קצת לכיוון למטה, כן? לא יחזר, וזה ממש מתרחש. 500 מטר, 400 מטר, אפילו קצת פחות. מכוחות שלנו שיכולים להגיע אליהם, והשיירה באחת וחצי בדיוק, ממש כאן, ממש כאן. אז זה הצומת, בעיכול הזה, זה עיכול, העיכול הוא עיכול הרבה יותר צר ממה שאתה רואה אותו היום. אחת וחצי בצהריים, לשם אנחנו הגענו כרגע. זה מופיע, זה כתוב בספר של חטיבת מוריה, שם זה מופיע, שם חטיבת מוריה היא המלווה. התעלה כנראה הייתה באזור הזה. מה? כן, באזור הזה יש יותר, ממש כאן. ואתה רואה שבנו על זה בתים היום, אז אתה לא רואה, אבל הבתים כביכול יושבים חצי על הכביש. ככה זה היה, הכביש הלך והתעצר, ודווקא הבית הזה כביכול היה קצת יותר רחוק, כן? והבית הזה היה מרחק קצת, דרך אגב. בערך המשוריין הראשון עמד כאן, והבריטים עמדו בערך איפה שאתם רואים שם את כל התמרורים של החניית נכים. זה פחות או יותר המרחק של שתי המשוריינים הבריטים שהם עולים לפה להתקף את השיירה. כל אחד הם יושבים, ויש כאלה שמספרים, כן? שהם צוחקים, והם יושבים כמה שעות עומדים הבריטים, פשוט שמה. כל החלק הזה של הכביש, הוא חדש. הנה, אתה מוכיח את מה שאמרתי. כן. צד השנת ה-20. כן. בסוף חיית חייבה, כל הצד הזה של הכביש לא היה. נכון. יותר מזה, אנדרטה גם הרי לא הייתה, והייתה בצד, וכדי לא להפריע לאנדרטה, אז הכביש... בקיצור, פה הוא שוב נהיה צר רק בגלל האנדרטה. אבל הכביש עבר כאן דרך שכם, דרך שכם היה דבר מאוד עתיק, וירד בצורה חדה לכיוון למטה. כל החלק הזה לא קיים. בדיוק, הכל היה הרבה יותר חד והיה הרבה יותר רחוק מאיתנו. בכל מקרה, לצורך העניין, אחת וחצי השיירה נפגעת, אחת וחצי האוטובוס מתחיל להידלק, כן? רימון, המכלים של הדלק נפגעים, ואחר מכן גם האוטובוס השני. הרבה אנשים מנסים לברוח, בעצם לקפוץ מהאוטובוס אחורה, החוצה. מי שקופץ מהאוטובוס אחורה, החוצה, אלה הנעדרים שלנו. כאילו, אתם רוצים לראות מאיפה הנעדרים? הנעדרים זה מאלה שקופצים החוצה. למה? כי אלה הופכים להיות, חבר'ה, זה לא תשמעו, זה לא אנושי, זה לא בני אדם, הלא. תחשבו, לא רוצה בעצם, אני נותן לדמיון בעצם להגיד מה קרה למי שקפץ החוצה. מה שקורה זה שרוב האנשים מעדיפים להישאר בתוך כלים. בתוך הכלים, בתוך בעיקר שתי אוטובוסים, כן? בעיקר שתי אוטובוסים. ונשרפים שם. יסקי, המנהל של בית חולים, הוא נמצא באמבולנס, הוא מוציא קצת את עצמו החוצה לראות. אמבולנס של נגמ"ש אחד שעובר, אבל לא, יש אמבולנס שתקוע פה עם 14 איש, שהיחידי שנהרג שם באמת זה מנהל בית החולים שם. ובשעה 3:30 מגיעה תגבורת הבריטית.
שעה 3:30 מגיע התקשורת הבריטית, הכל מתחיל כאן בשעה 9:40. ואני רוצה רק להגיד לכם כמה, אני רוצה ככה לקראת סיום להגיד לכם כמה מאנשים. אחד משה בן דוד, כן? אמור להיות המנהל, כמו שאמרתי, של הבית ספר לרפואה שאמור לקום. בנימין, גם נראה כולם, גם נשמע כולם. בנימין קלנר, כן? חוקר הלשון, חוקר יהדות המזרח. אדם מחליף את דוד ילין באוניברסיטת למורים. היה מנהל של מה שקראו של סמינר המזרחי, מה שהיום, איך קוראים לזה? מה? סמינר תלפיות. כן, סמינר מזרחי היום זה, נו, זה ליפשיץ. ליפשיץ הפרילות, הוא היה מנהל של המזרחי. עכשיו אני רוצה לקראת סיום ככה, באמת לקראת סיום. עוד פעם, שמענו כבר בהזכרה שהיינו, על פוקס, על אימא של פרופסור, איך קוראים לו אותו? קסוטו. שמענו כבר על קסוטו, על האימא שלו. אתם יודעים מה שהיא עשתה באהבה שלו ואימא שלו היו עסוקים? הם היו בצפון איטליה. הם הבריחו ילדים יהודים. הם הבריחו ילדים יהודים וגם לתוך מנזרים הם הבריחו ילדים. סבא שלו וגם אבא שלו. יחד עם החשמן, עם האדריף. והוא בעצמו נתפס על ידי גסטאפו ונרצח שם. והיא עברה את אושוויץ, את כל אושוויץ, את כל המחנות בסופו של דבר. והגיעה לפה בסופו של דבר וגם נהרגת בשיירת הדסה. אני רוצה להראות לכם תמונה קטנה. אנחנו ראינו היום, ראינו את התמונה הזאת לכולנו. אבל יש תמונה שאני לא יודע אם אתם זוכרים אותה, מכירים אותה? אוטובוס קו 9, חזרנו, אתם רואים מה כתוב כאן? חזרנו להר הצופים. אחד מאותם הנושאים של השיירה שבא לבקר בשתי ימים ואמש, שני וחמישי, זה ימים שבהם היו מבקרים את החולים. לכן היה שתי אוטובוסים שמגיעים באותו יום. אחד מהאנשים האלה שבא לבקר חולים זה אהרון פררה. אתם מכירים איזה אהרון פררה? כן, מה? אתם שומעים אותו בבוקר? אברהם פררה, זה אבא של הזמר. הבן של אהרון, נכון. אהרון פררה, אהרון פררה, אופאי, אתם זוכרים אופאי? כן. הוא קרוי על שם שבא סבא שלו, אהרון פררה. שאהרון פררה, נכון, אבא של אברהם פררה. אברהם פררה, אבא של... כן, אבל אני בונה את זה. אתה יודע, יש דבר כזה שנקרא מתודיקה. אני בונה כאן איזה משהו מתודי, אז זה מתפתח, אתה יודע, זה הגיע להכל. כן, לא, לא, אני אגיע. אני עוד התחלתי היום, יש אהרון פררה, קראו על שם סבא שלו, אהרון פררה. הוא היה נהג, לא היה נהג, הוא לא היה נהג, הוא היה נוסע. יש לו בן, לבן שלו קוראים אברהם פררה, טכנאי בעגל. לא נהג, טכנאי בעגל. ובאים אליו, ואומרים לו, האוטובוס הראשון, אחרי מלחמת ששת הימים, אוטובוס שחוזר פעם ראשונה, קו אגד מחודש, 9, הקו המיתולוגי שהיה לפני כן, הקו של המקשר, ונותנים לו את הכבוד. את הכבוד לנהוג בנסיעה הראשונה. אברהם פררה, נהג אגד, נוהג באוטובוס שחוזר, אוטובוס שאבא שלו נהרג בעצם, בדרך כאן, להר הצופים, בשיירת הדסה, אהרון פררה. וזה מין סגירת מעגל כזה. ואתם יודעים, עם ישראל זה מין סגירת מעגל. וכל מיני דברים בהיסטוריה, אתם יודעים, שבעצם, איך אומרים, כי נפלתי קמתי, הסוד הוא לדעת לקום, והסוד הוא להמשיך. והסיפור הזה הוא מזכיר לנו בעצם את המציאות שבה אנחנו חיים. וזה מזכיר לנו שבאמת אנחנו לפעמים נשענים גם כן על מדינות שיבואו ויעזרו לנו. אני עכשיו נותן כזה נימה אישית ככה לסיום קצת. נשענים במדינות זרות, ארצות הברית, אירופה וזה, אבל לדעת בסופו של דבר שאין לנו רק את עצמנו, ומי שרוצה גם את אבינו שבשמיים. אני חושב שבזה אני אסיים ככה את הסיפור של שיירת הדסה. סיפור קשה, אבל ברוך השם שאנחנו לא מספרים אותו לפני ששת הימים, אלא היום שאנחנו כבר יושבים באותו מקום שיש את הבית חולים, וסגירת מעגל אפילו קצת, איך אומרים, יש עדיין צלקת, אבל קצת מגניב. טוב, תודה רבה לכם. תודה רבה. נעמוד לתמונה. כן. נעמוד לתמונה.